השאלה? מה הנושא? הנושא זה יקומים מקבילים, שאני מבינה שאתה אומר שיש כל הזמן, בכל רגע, את כל הצורות. בכל רגע, בכל מקום, את סך כל הצורות האפשריות. כן, נכון. עכשיו אני הרבה חושבת על זה, ואני מבינה שזה אופציה, שזה קורה. עכשיו זה שאני לא חווה את זה או לא רואה את זה, זה לא אומר שזה לא קיים, אבל יחד עם זאת, אם אני מנסה לנתח את זה, האם באמת זה אפשרי שכל הצורות, כל הזמן, כל הזמן, יכול להיות שהם כן כאופציה, עכשיו, כאפשרות. לא הבנתי את מה, אוקיי. אני אז... ברמה המוחשית חובה עכשיו משהו. יש ספר, זה צורה. כן. הוא נמצא במקום מסוים בזמן מסוים, נכון? כן. הוא נמצא במקום מסוים, הוא לא פה, הוא פה. הוא נמצא בזמן מסוים, זאת אומרת, יכול להיות שלפני שנה הוא לא היה, בעוד שנה הוא לא יהיה, אוקיי? נכון? כן, הספר הזה. כן. עכשיו, אני טוען שהספר הזה, מבחינה אובייקטיבית, נמצא כרגע פה, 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 פה. האם זה באמת ככה? ועד אינסוף, עד אינסוף, את יודעת מה יש מאחורי השמש בצד שמאל? כזה. וגם זה בכל מקום, קודם כל זה, זה הצורה הזאת, ממלאת את כל מרחב המקום, אבל גם כל הזמן היא ממלאת את כל מרחב המקום. זאת אומרת, הדבר היחיד שקם בעצם זאת הצורה הזאת. הצורה הזאת. עכשיו, למה מה שאמרתי זה לא יכול להיות? כי אם רק זה קיים... אז הכוס הייתה קיימת. כי אם רק זה קיים, אז זה לא היה קיים. קודם כל, אם רק זה קיים בכל מקום, בכל זמן, אז מה המשמעות של הצורה הזאת קיימת? לא קיים כלום. לא, אז אם רק זה קיים, אז אין משמעות למה... אין משמעות למשהו אחר. שימו לב. מה קיים בכל מקום, בכל זמן? ההוויה של המקום והזמן. מה לא קיים בכל מקום, בכל זמן? הצורה שקיימת בזמן ומקום. אני אומר, אין הבדל בין מהות לצורה. מה שנכון לגבי המהות, נכון לגבי הצורה. מה נכון לגבי המהות? שקיימת בכל מקום בכל זמן, זה קיים בכל מקום בכל זמן, עד כדי כך שהספר הוא יותר גדול במקום והזמן. בסדר? כי ההוויה גדולה מהמקום והזמן. זה יותר גדול מהמקום והזמן. אז אתה אומר שזה נכון, רגע, וזה נכון, נכון? לגבי כל צורה. לא, אבל זה בו זמנית גם צורה. אוקיי. וזה נכון גם לגבי כל צורה, אבל זה לא יכול להיות. איך יכול להיות שזה יהיה נכון לגבי שתי צורות? כי או הצורה הזאת או הצורה הזאת יהיה הכל, ואז אין משמעות לצורה עם צורה אחת. אני יודע שזה לא יכול להיות, נכון? אז מה? עכשיו שנייה, עכשיו זה סוג של יקומים מקבילים, זה לא יקומים מקבילים, כי זה אחד בכלל, זה סוג של אחד, זה... בצמצום אנחנו אומרים יקומים מקבילים, יקומים מקבילים זה כבר צמצום, זה שכל קטן יותר, כאילו דמיין תמונה, אוקיי יש אותה, דמיין התמונה, יש אותה, דמיין התמונה, יש אותה, שכפל את זה לכל הווריאציות, דוגמה. אבל יש אותה, היקומים מקבילים... לא בחשיבה שלי יש, לא תופס... היקומים מקבילים שאני מדבר עליהם זה משהו שונה קצת, אוקיי? יש את ההבנה שכל צורה ממלאת את כל המקום ואת כל הזמן. הלאה? כי שזו הצורה היא אחד על המהות. אז אם הצורה ממלאת את כל המקום והזמן, זה אומר שהיא המהות. היא לא שונה מהמהות. המהות לא שונה מהצורה. אני אסביר. כל צורה ממלאת את כל המקום, את כל הזמן. דיינו, כל צורה קיומה מחויה ומציאות. כל צורה לא יכולה להיות קיימת, וכל זה במסגרת זה שהיא צורה. ושהיא המהות כולה גם. לא, כל צורה... יש לה את כל תכונות המהות, דיינו, ממלאת את כל המקום, את כל הזמן, מחויבת המציאות, זה הסיבה הראשונה מה שאתה רוצה, ובו זמנית היא גם כן רק צורה. יש לה זה רק את התכונות. אבל זה לא יכול להיות שהוא יהיה רק צורה אם הוא ממלא את הכל. יש לה רק את התכונות. רגע, מה? רגע, שנייה, רגע, חכו וחכו. זה, יש לו את כל... אבל מה זאת אומרת יש לו את התכונות? אז הוא המהות, אין הבדל בינו לבין המהות, ואף על פי כן הוא צורה ולא מהות. ואף על פי כן יש צורה. עכשיו שנייה. א', כל זה לא יכול להיות שהוא כצורה ימלא את הכל, כי אז למה אמרת שהוא צורה? פף על פי כן. דבר נוסף, זה לא יכול להיות לגבי כל הצורות. כי יכול להיות שכל הצורות ימלאו את כל המקום את כל הזמן, זה נקרא ריבוי. אלוהים, וגם על זה יש הסברים בספר. עכשיו, זה לא היקומים המקבילים. יקומים המקבילים זה משהו אחר בכלל. מה זה יקומים המקבילים? יקומים המקבילים זה שכל נמוך יותר. זה שכל שנגזר. אם הבנת את זה, עכשיו אתה יכול להבין את היקומים המקבילים, כי יקומים המקבילים הוא מתחת, זה שכל נמוך יותר. זה ספר, הוא נמצא במקום מסוים בזמן מסוים. עכשיו, מבחינת אופציה, הוא יכול להיות באינסוף מקומות, באינסוף זמנים. נכון? אבל בוא נניח שהוא לא ממלא את כל המקום ואת כל הזמן, אלא הוא נמצא במקום מסוים בזמן מסוים. יש, היקומים הקבילים בשכל נמוך יותר. זה לא שזה נמצא בכל מקום בכל זמן, כאילו, במסגרת כל היקומים הוא נמצא בכל מקום בכל זמן, הבנתם? כן. כי אם אני אומר לך שזאת אופציה, זאת אופציה, זאת אופציה, ואני אומר לך שכל האופציות קיימות, זה בעצם אומר שהוא נמצא בכל מקום בכל זמן, בו זמנית.
אבל זה נגזרת. נכון, נכון, רגע, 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 אבל תתרכזו, תתרכזו. זה נגזרת. ההבנה שזה, שיש אינסוף יקומים מקבילים, היא ביטוי של ההבנה שאומרת שכל דבר נמצא בכל מקום בכל זמן. עכשיו, זה שכל מאוד גדול. איך יכול להיות שעל אותו מרחב מקום, על אותו מרחב זמן, נמצא לי אינסוף ישויות בכל מקום בכל זמן? לא יכול להיות. אוקיי, באינסוף יקומים. עכשיו, כל יקום, תלביש לו את סך כל ה... תלביש לו אופציה אחת, תלביש לו עוד אופציה. אתה מבשת את השכל שהוא... רגע, רגע, ובשכל הגדול יותר, גם להגיד שהכל נמצא בכל מקום בכל זמן, זה לא נכון, כי יש איזה אחד יותר גדול, כי גם המקום והזמן הם אחד. אז זה לא מקביל לנו... זה אחד ליד השני. אתה מדבר על הכל... על מקום, על מקום, את לא יכולה להגיד אחד על השני, ליד השני. מקום אינסופי, תקשיבי, תקשיבי, במקום ש... הגדרתו היא גודל אינסופי, לא שייך לומר אחד ליד השני. כל המשמעות של המקום, שזה אינסופי. ובעצם, את רואה את המקום הזה, דמייני שהמקום הזה נמצא באותו מקום, אבל צורות אחרות. אותו מקום, צורות אחרות כפול אינסוף. אנחנו, תעצרו שנייה, תסתכלו, אתם רואים אותנו. מה אנחנו בסופו של דבר? צורה. כאילו זה מקום שיש בו צורה. וצליל. וזהו. זה הכל. ואם זה כמה, זה יוצר לך משמעות. זהו. אבל יש את כל הצורות בכל מקום בכל זמן. זאת אומרת, הז'קט שלך נמצא בכל המקומות. בכל המקומות, בכל הזמנים. רק בתודעה יש לך מה שנקרא קריסה. יש לך כאילו לא סופר פוזיציה, יש לך את הדבר שאתה רואה אותו. למה קריסה כבודה לזה? ככה קורה לזה. הבנתי. עכשיו שימו לב, זאת אומרת ההבנה של היקומים מקבילים, היא נגזרת של ההבנה שכל דבר נמצא בכל מקום, בכל זמן, על אותו מרחב מקום בזמן. עכשיו, אתה לא יכול לקבל את זה שפה במקום הזה, יש לך את זה ואת סך כל הדברים, באותו זמן. נראה, טוב, אין בעיה, בסדר, זה באינסוף יקומים. ואז בכל אחד יש צורה אחת. כנראה לגבי כל האופציה. עכשיו, תרכיבו את סך כל הצורות האפשריות, על פני כל הזמן, על פני כל המקום, מה שאתם רוצים. זה משהו בדומה לזה שאתה מסתכל וראי מאחוריך ואתה רואה את עצמך אינסוף? כל דבר דומה, בלי להתאמץ. את לא צריכה לשאול שאלות כאלה. אז לא שאלתי. אתה יכול לשאול איך זה דומה. בסדר? לא אם זה דומה, ברור שזה דומה, כל דבר דומה. נכון. כן, זה דומה, למה זה דומה? בן אדם עומד מול הראי. אז שמים עוד ראי, ואז הוא רואה אינסוף השתקפויות. מה כאילו גרם? הוא נמצא באותו חדר עם אותו ספייס, אבל המקום גדל. המקום גדל. איך הפרופיל בעצם רואים את זה? אם עכשיו נשים פה מראה, היא מול מראה. כל החדר מראות, כמה מקום יש בחדר, כאילו, בצד אחד זה אותו מקום. בצד שני זה אינסוף מקום. אבל אף על פי כן, אתה לא יכול לגשת לכל מקום. יש מקומות שרחוקים לך יותר, יש מקומות רחוקים לך פחות. דומה. יש לי שאלה. רגע, שנייה, את הנושא הזה הבנו? לגבי לא, זה. כן, את הבנת? מה הבנת? כשאתה מדבר על יקומים מקבילים, כשאתה אומר יש עוד יקום עם צורה כזאת, עוד יקום, שאני חושבת על זה, אז אתה בעצם ממחיש לי, כדי שאני אבין, כי בעצם זה לא יקומים מקבילים. זה אותו, באותו מקום, באותו הזמן, הוויה אחת, שהיא בעצם גם צורה, אבל כדי שנבין את זה בשכל, כשאתה מדבר עכשיו... זה גם הצורה, כל צורה. כל צורה, והיא ההוויה עצמה, והיא הצורה שזה... כל צורה שהיא, בכלל, אם זה מחשבה או גשמית או אפילו רגשית. עכשיו, כדי... היא הוסיפה, אנחנו מסבירים על צורות, על צורות פיזיות, אבל צורה זה כל דבר, גם רצון זה צורה. איך הרצון יכול למלא את כל העולם? בעיקרון, כל צורה, כל דיישות זה צורה. דמיין שהרצון שלך ממלא את כל המציאות. מה זה אומר? לא יודע, אבל דמיין. גם אם הספר ממלא את כל המציאות, לא ברור מה זה אומר בדיוק. דמיין שכל ישות ממלא את כל המציאות, לא רק הצורות הפיזיות שאנחנו רואים בחושים, גם הצורות הרגש וכו'. אוקיי? עכשיו, כיוון שהשכל שלי לא מסוגל לתפוס שזה כאן, ועכשיו... שאת סחרו גדולה מדי. ובנקודה אחת שהיא פחות מנקודה. וכל זה עוד בכלל נמצא באותו מקום, באותו זמן, כי כל הזמן... וכל הזמן. אחר כך תקחי את כל הזמן, שימי אותו באותו מקום, קחי את כל ה... שימי אותו באותו זמן, קחי את כל המקום, שימי אותו באותו מקום, ושימי גם את שניהם ביחד, ותערבבי, ותערבבי אותו עם ההפוך שלו. איך אתה? מקבל סחרחור. אני מסביר לך בקטן. אז לכן, כשאתה מדבר איתנו כאן, ההסבר שלך שיהיה קל יותר לשכל לתפוס, שאתה אומר שזה שכל קטן יותר, אתה אומר, זה יקומים מקבילים בעצם, כדי שאיכשהו נבין את זה. אבל זה לא באמת, כי המקום אותו... לא שזה לא באמת, זה הרבה יותר מזה. אוקיי. זה גם זה. זה להפשע, כן. כן, זה תלוי באיזה צד, מהיבט מסוים זה זה. זה גם זה. לא, אולי לא, אולי זה רק אחר. מהיבט מסוים זה גם זה. אז לא הבנתי אותך, אם יש משהו שהוא מקיף,
אז אולי זה רק המקיף, אולי רק זה האמת ולא הצמצום שלו. מה אתה רצית לשאול בנושא הזה? כן, לא יודע, אני מדמה לי את זה ככה. הבנת, הבנת, הנושא של יקומים מקבילים הוא נגזרת. אם אתה תהיה משוכנע ב-100%, כמו שאמרתי אתמול, תהיה משוכנע ב-100%, שמה שנכון לגבי המחויב, נכון לגבי האפשרי, אז נגמר לך המשמעות של היקום הנפרד. כי אם כל מה שנכון לגבי המחויב, נכון לגבי כל דבר אפשרי, מה זה מחויב? שהוא לא יכול לא להיות קיים. אבל אם זה נכון לגבי זה, אז אם אנחנו רואים שזה לא יכול לא להיות קיים, אז לא קיים שום דבר מבלעדי זה. אז כל דבר מחויב וגם לא מחויב. כן. אפשר או לכם? אבל אז מה? כל מחויב הוא אפשרי, זה להפך. רבי נחמן אומר. שקשיבו, תקשיבו. רבי נחמן אומר. רבי נחמן אומר, הנאור בלילה והמהלך בדרך יחידי, הוא מפנה ליבו לבטלה, הרי זה מתחייב בנפשו. מה? תקשיבו. רבי נחמן אמר, הנאור בלילה והמהלך בדרך יחידי, הוא מפנה ליבו לבטלה, הרי זה מתחייב בנפשו. כתוב בפרקי אבות של היהודים, מי שמתעורר בלילה, הולך בדרך לבד, ומפנה ליבו לבטלה. דיין, הוא לא חושב על שום דבר מוגדר, הוא מתחייב בנפשו. מה זאת אומרת, מתחייב בנפשו? במובן רע. במובן רע, כי הוא כאילו מכניס לו לראש מחשבות לא טובות. אומרת, מה אתה מסתובב בלילה ברחוב בלי לחשוב על שום דבר מוגדר? אתה מתחייב בנפשך, זאת אומרת, אם יקרה לך עכשיו משהו, זה באשמתך. זה הפירוש הנגטיבי. מה רבי נחמן עשה? רבי נחמן אמר, חייב להיות בזה משהו טוב. אמר, אם הם אמרו שלהתעורר בלילה, ללכת בדרך לבד. רבי נחמן אמר, אם הם אמרו שלהתעורר בלילה זה גרוע, ללכת בדרך לבד זה גרוע, ולפנות לבך לבטלה זה גרוע, וזה עד כדי כך שאתה תחייב בנפשך. בוא נהפוך את זה. רבי נחמן אמר, אם אתה תתעורר בלילה, דיינו שיש לך שקט בראש ממה שקורה בכדור הארץ, ותלך בדרך יחידי, דיינו תתרחק מכל מה שקורה פה בעולם, ותפנה לבך לבטלה, דיינו לא תחשוב על שום דבר, תצליח לא לחשוב על שום דבר, אז הרי זה מתחייב בנפשו. מה זה מתחייב בנפשו? אז נפשך תהפוך להיות מחויבת. אז רבי נחמן אומר, אתה ונפשך תקללו, רבי נחמן אומר, הוא... וכל העולם כולו נכללים במחויב המציאות. מה זאת אומרת להיכלל במחויב המציאות? שאתה חווה שהכל קיומו מחויב. ואז אתה חי לנצח, ויש לך את השכל הנקנה, ומה שאתה רוצה בקטעים. זה התבודדות בעצם שהוא... ואז אתה חי, ואז אתה אלוהים, אז הכל. זה נקרא מתחייב בנפשו, שנכלל במחויב המציאות. זה נקרא להיכלל במחויב המציאות, שאתה מבין שכל דבר הוא מחויב. זה נקרא להיכלל במחויב המציאות. המקום של הביטול של הבחירה. לא. ביטול הבחירה זה שכשאתה חוזר לפה ואתה מבין שאתה ביטוי של המחויב, אז אין לך בחירה. כשאתה נכנס במחויב יש לך את הבחירה הכי גדולה. ביטול הבחירה זה מתחת. כשאתה חוזר לפה, אין לך בחירה. יש לך את הבחירה הכי גדולה. כשאתה חוזר לפה, אתה יודע שאין לך בחירה. כי הוא מחליט. אבל כשאתה שם יש לך בחירה על הכל. וכשאתה עוד יותר למעלה אין הבדל. הבנת? זה הפרק על הבחירה, תקריא אותו. עכשיו, אז מה זה אומר מחויב? מתחייב בנפשו, שאתה מבין שכל העולם מחויב. שכל דבר הוא מחויב. מה זאת אומרת? בפרקטיקה, שאתה רואה פה נעל, אתה אומר, זה לא מחויב שזה יהיה פה, זה יכול להיות שם. אתה תבין שזה מחויב שזה יהיה פה, ואתה אומר, אם מחויב שיהיה פה, איך זה שם? לא, למרות שאתה בטוח שאתה מעביר את זה לשם, אתה אומר, לא, לא, זה מחויב, זה פה, זה פה. אבל זה גם שם, כי זה מחויב שיהיה גם שם. אם זה מחויב שיהיה פה, למרות שזה לא פה, זה מחויב גם שיהיה שם, למרות שזה לא שם. אבל ההבדל בין מחויב לאפשרי כבר לא משנה, ועכשיו גם נהפוך את זה, כי אם אתה מבין את זה, אז זה אומר, תסתכלו טוב, אם מה שנכון לגבי המחויב ונכון לגבי האפשרי, אז גם כל מה שנכון לגבי האפשרי נכון לגבי המחויב. כל מה שנכון לגבי הספר הזה נכון לגבי אלוהים. אין הבדל ביניהם. בשני הצדדים. אבל כל מה שנכון לגבי כל צורה נכון לגבי המהות. אתה רוצה לדעת מהי מהות המציאות? בדוק כך צורה, כל מה שנכון לגבי, נכון לגבי אלוהים. אבל יש גם את הצורה ההפוכה שלה, כן, גם זה נכון לגבי אלוהים. כל מה שנכון לגבי כל צורה וצורה, נכון לגבי הראשון, אבל כל מה שנכון לגבי הראשון, נכון לגבי כולם. כן. זה סלט. זה לא סלט, זה אם נתפס לך. אני יודע, אני יודע. זה לא נתפס. למה זה לא נתפס? כי זה כאילו הפוך. אתה מבין לך, גם ככה, גם ככה? בסדר, הבנו. כולם, לאט לאט. שאלות על הנושא הזה? מי רוצה לשאול שאלה על הנושא הזה? אז זהו, רציתי להגיד לך, סתם על זה יום, אני לא יודע כמה זה סוג של דנים, כאילו זה מטריציה של כלום,
שאף על פי שבמטריצה של כלום, יש שם אינסוף אפשרויות, ואנחנו בעצם... אני לא מקבל את זה שבכלום יש אינסוף אפשרויות, כי בכלום גם אין אפשרויות. בדימוי שלך, אתה אומר, בכלום יש אינסוף אפשרויות, ולא ביטוי של האפשרויות. אני אומר לך שבכלום... לא, ביטוי, ביטוי, סליחה, זה ביטוי. מה זה נקרא אפשרויות? פירושו לפני שהם יצאו מכוח אל הכל. בכלום אין כלום. אבל אני אומר לך שבכלום גם אין אפשרויות. בסדר, תאחד את זה עד הסוף, ובכלום גם אין כלום. כי בכלום גם יש את טוב ואת ההפך שלו. מטבוך, יאללה. רגע, שאלה, היא שואלת שאלה, כן. איך אפשר להגיע לחוויית הכלום? זה שאלה אחרת, לגבי הקובים, הבנת?